שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי העניין של משמעות החלומות. האדם חולה, ישן בלילה, חולם חלום, ובחלום הוא חולם כל מיני דברים כאלה ואחרים, והאדם שואל מה המשמעות של החלום, איך צריך להתייחס לחלום הזה, מה ההתייחסות הנכונה לחלום. לגבי העניין הזה יש כמובן הרבה מאוד תיאוריות וקונספירציות, ואם ראית ככה זה אומר ככה, והתת מודע שלך אומר לך, וכל מיני דברים שיש בהם היבטים מסוימים של נכונות. אבל הפעם אני רוצה לתת את נקודת המבט הבאה, והיא שמצד האמת המשמעות שהאדם צריך לייחס לחלומות שלו היא בדיוק אותה משמעות שהאדם צריך לייחס למציאות שלו. ואני אסביר את הדבר. העניין הוא די פשוט. לבני אדם נדמה שיש מציאות ויש חלום. האדם חי במציאות האמיתית, במרכאות, ואז הוא הולך לישון והוא חולם חלום, ואז הוא חי באיזה מציאות בדיונית, במציאות שבה יש מקום חדש, יש זמן חדש, יש אירועים חדשים, והאדם חושב שהמציאות היא הרבה יותר ממשית מאשר החלום שלו. ואז האדם מתחיל לישון שאלות, רגע, ואם זה קורה לי בחלום, איזה משמעות אני צריך לייחס לזה, מאיפה זה בא החלומות האלה? ומצד האמת האמיתית אין שום הבדל מצד המהות של הדבר בין החלומות שהאדם חולם בשעת השינה לבין המציאות שלנו כאשר האדם ער. ואני רוצה להסביר את העניין. העניין הזה הוא די פשוט. כל מה שקורה לאדם בשינה, האירועים האלה מתרחשים בתוך התודעה של האדם. זאת אומרת, לדוגמה, האדם עכשיו ישן, חולם חלום, והוא חולם שקרה וקרה וקרה וקרה, והדברים האלה מצד הפרספקטיבה שלנו הם בעצם מעולם לא קרו. איפה הדברים האלה קרו? הדברים האלה מעולם לא קרו, מעולם לא היית, מעולם לא עשית, ישנת בכלל במיטה. והאירועים האלה שמתרחשים לאדם בשעת החלום, כי כאשר האדם חולם חלום הוא חי כפי עומק השינה שלו, הוא חי מציאות לכל דבר ועניין, לכל דבר ועניין הוא חי במציאות. זאת אומרת, הוא תואם טעמים, הוא מריח ריחות, הוא רואה, הוא נוגע, הוא שומע צלילים, הכל הוא מרגיש רגשות, הוא חווה כאב, חווה הנאה, הכל בדיוק אחד לאחד כמו במציאות שלנו. וכל האירועים האלה, איפה הם מתרחשים? הם מתרחשים בתוך התודעה של האדם. זאת אומרת, התודעה, האני של האדם, חווה את האירועים האלה. ואותו הדבר בדיוק כאשר האדם נמצא במציאות שלנו. כל האירועים שהאדם חווה אותם, הוא חווה אותם בתוך התודעה שלו. עכשיו, מצד האמת, אין הבדל בין חלום לבין מציאות. זאת אומרת, מה האדם אומר? האדם אומר, כן, אבל בחלום האירועים האלה לא באמת מתרחשים, במציאות הם כן מתרחשים, אבל איך אתה יודע שבמציאות הם מתרחשים? אולי עכשיו אתה עצמך בתוך חלום. העניין הוא שאין משמעות אמיתית אם זה בתוך חלום או בתוך מציאות, כי מה שמשנה זה שכרגע זה קורה לך. זאת אומרת, אם כרגע אתה רואה מולך אש והאש שורפת אותך וזה כואב לך, מה זה משנה לך אם זה בתוך חלום או בתוך מציאות? בסופו של דבר כרגע אתה חווה כאב. זאת אומרת, השאלות שהאדם שואל את עצמו, האם אני בחלום, האם אני במציאות, השאלות האלה הן מיותרות, כי זה לא באמת, זאת אומרת, יש בזה איזה משמעות לשאלה הזאת, אבל מצד האמת, אם אתה רעב, אתה הולך לאכול בין אם אתה נמצא בחלום ובין אם אתה נמצא במציאות. זאת אומרת, אם עכשיו נגיד, נגיד שעכשיו אדם נמצא במציאות שלנו והוא רעב, והוא יבין שהוא בחלום, אז מה, אז הוא לא הולך לאכול? זה לא משנה, גם בחלום אתה הולך לאכול, כי כרגע אתה בתוך חלום, ובחלום אתה צריך ללכת לאכול. אז אם אתה רעב, יש את כללי החלום, ובחלום מתנהגים ככה, אין לך שום אפשרות להתעורר מהחלום. והעניין הוא שמצד האמת, מצד הפרספקטיבה הגדולה יותר, גם המציאות שלנו היא כמו חלום. ואני אסביר את הדבר. בחלומות יש לנו, גם בחלומות יש לנו לפעמים מצב של חלום בתוך חלום. זאת אומרת, לדוגמה, אדם חולם ובתוך החלום הוא הולך לישון, אז הוא חולם חלום, ואז הוא יכול לחלום חלום בתוך חלום בתוך חלום, ואז הוא פתאום מתעורר, הוא בטוח שהוא ער, ואז פתאום הוא קולט שהוא בכלל נמצא בתוך חלום. ואז הוא מנסה להתעורר עוד פעם, יכול להיות, אז הוא עוד פעם קולט שהוא בכלל בתוך חלום. זאת אומרת, חלום בתוך חלום בתוך חלום. אותו דבר בדיוק, האדם מתעורר, ואז הוא נמצא בתוך המציאות שלנו, ואז הוא אומר, כן, הנה התעוררתי, למה? כי יש לי מצב רציף, כי יש לי זיכרון מה אתמול וכו' וכו'. אבל מצד האמת, אין הבדל בין זה לבין חלום. אני אסביר את העניין. בחלומות, לדוגמה, יש מושג שנקרא חלום צלול. מה זה חלום צלול? חלום צלול זה חלום שבו רמת החלום של האדם, רמת החלימה שלו, רמת עומק השינה שלו היא יותר נמוכה.
והעניין הוא שגם בתוך חלום יש רמות עומק שונות של חלום, כי לדוגמה חלום בתוך חלום בתוך חלום, בחלום הפנימי ביותר שם נמצאת רמת העומק של השינה הגדולה ביותר. האדם ממש הוא חלום בתוך חלום בתוך חלום, וזה נראה לו מציאותי לכל דבר ועניין. אבל גם בחלומות יש הרבה מצבים שבן אדם חולם חלום והוא יודע שהוא בתוך חלום, הוא יודע שכל מה שקורה לו זה בתוך חלום ברמות שונות של ערנות. ואותו הדבר בדיוק קיים גם במציאות שלנו, ואני אסביר מה זאת אומרת. מה זאת אומרת שבן אדם במציאות שלנו יכול לחוות את המציאות כמו חלום? מה זאת אומרת? איפה? והשאלה נשאלת, אם המציאות שלנו היא חלום, אז איפה בעצם נמצאת המציאות האמיתית? זאת אומרת, מהי אותו מציאות אמיתית? ואותו מציאות אמיתית, האם גם היא חלום? אולי גם היא חלום בתוך משהו אחר? ואיפה בעצם אותו מציאות אמיתית במרכאות, שביחס אליה כל אותם דברים הם חלומות? והעניין הוא די פשוט. גם במציאות שלנו, יש, כפי שהסברנו יותר מפעם אחת, יש את הנפרדות ויש את האחדות. הנפרדות זה בעצם הממד של המקום, לדוגמה, ימינה ושמאלה, לפני ואחרי. או נגיד לדוגמה, הנושא של הזמן, עבר, הווה ועתיד. יש זמנים שונים, מקומות שונים, ישויות שונות, יש בן אדם אחד ובן אדם אחר, וכו' וכו'. אבל במקביל לכך שבמציאות שלנו קיימים מקומות שונים, זמנים שונים, רצונות שונות, ישויות שונות, אף על פי כן כל הדברים האלה מחוברים במהות של המציאות, בשורש שלהם, בדבר שממנו הם עשויים, הם בעצם ישות אחת. זאת אומרת, כל המקום כולו וכל הזמן כולו וכל מה שנמצא בהם, כי בעצם הכל נמצא בתוך הזמן והמקום, הכל עשוי מדבר אחד. כי גם הזמן, ממד הזמן וגם ממד המקום, שניהם עשויים מדבר כלשהו. גם הזמן הוא עשוי משהו, גם המקום עשוי משהו. והדבר שממנו עשויים הזמן והמקום הוא בעצם דבר שבו מהחומר במרכאות שממנו עשוי הזמן והמקום, שם כל המקום וכל הזמן הכל נמצאים באותו מקום, כי שם אין מקום ואין זמן. כי הדבר שממנו עשוי המקום זה לפני המקום, הדבר שממנו עשוי הזמן זה לפני הזמן, וזה לפני הזמן והמקום, זה ישות אחת שהיא גם זמן וגם מקום בבת אחת. ומהפרספקטיבה הזאת אין שם לא זמן, כל האירועים של הזמן בכלל לא מתרחשים או מתרחשים באותו רגע כישות אחת, וכל המקומות כולם בכלל נמצאים בנקודה אחת, והנקודה הזאת והרגע הזה בכלל הם ישות אחת. והעניין הוא שמצד האחדות של המציאות, מצד המהות השור של המציאות, מצד שם, כל המציאות שלנו היא לא יותר מאשר חלום. חלום של מי? חלום של המציאות לדוגמה, או חלום של האני העליון של האדם. זאת אומרת, גם בחלום יש שני אני. כאשר האדם חולם חלום, יש פה שתי תודעות. יש את התודעה שחולמת את החלום, שזה האדם שישן וחולם את החלום, ויש את התודעה של האדם שנמצא בתוך החלום, שהוא בתוך החלום של עצמו בעצם. הוא חולם חלום, ובתוך החלום יש כל מיני ישויות שונות ותודעות שונות. אבל כאשר האדם בתוך חלום של עצמו, והוא רואה מולו נגיד רכב, הוא רואה מולו בן אדם, הוא רואה מולו שמיים, כל הדברים האלה, במה הם עשויים? איפה הם נמצאים? בתוך המחשבה של האדם עצמו שחולם את החלום. זאת אומרת, יש את האדם שחולם את החלום שהוא מחוץ לחלום, הוא במציאות שלנו, ויש את כל מה שקורה בתוך החלום. יש שם מקום וזמן וישויות שונות ודברים שונים, אבל כולם במהותם, איפה כל האנשים האלה, כל הדברים האלה, איפה נמצאים? בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. וכאשר האדם בתוך חלום אומר את המילה אני, אז הוא חושב שיש אני ויש לא אני, אלה שבתוך החלום. אבל מצד האמת, אם הוא היה יודע שהוא בתוך חלום, כשהוא אומר את המילה אני, למי הוא מתכוון? לזה שחולם את החלום. אותו דבר בדיוק לגבי המציאות שלנו, יש אני של האדם שאומר אני ולא אני, ואני רוצה ואני לא רוצה, ופה ושם וכו' וכו'. ויש את האני, את הישות העליונה, את המהות, את ההוויה, כל אחד שיקרא לזה איך שבא לו, שהיא בעצם מאחדת את כל הדברים. זאת אומרת, כאשר אדם אומר אני, הוא בעצם גם מי שהוא, נדמה לו שהוא, אבל גם המציאות כולה, כי המהות של האני היא מחוברת. כל האני, כשאדם אומר אני ולא אני, בסופו של דבר יש משהו אחד שממנו עשוי האני והלא אני, ושם אין הבדל בין אני ללא אני. מה שבעצם אני בא להגיד, יש בזה הרבה עניינים, אבל בשורה התחתונה, ככל שאדם יותר מודע לעניין של האחדות של המציאות, כך הוא יותר חווה את המציאות שלנו כמו חלום. וחלום זה לא בהכרח רע, יש חלומות טובים, יש חלומות רעים. בן אדם לא צריך להתעורר מהשינה. מה רע בשינה? יש הרבה אנשים שהולכים לישון כדי לחלום חלומות. מה רע בלחלום חלומות? העניין הוא שאם אתה חווה שהחלום הוא מציאות, אז הרבה פעמים אתה סובל. אבל יש חלום
שוב, אתה יודע שאתה בתוך חלום, ואז אתה גם נהנה מהחלום, ונסכם את ה... וזה הכל תלוי לפי כמה אתה מודע לעניין של האחדות, שמהפרספקטיבה ששם כל המציאות שלנו זה רק חלום. ונסכם, לגבי הנושא של משמעות החלומות, יש הרבה תיאוריות והרבה עניינים, אבל מצד האמת האמיתית, כל מה שנכון לגבי המציאות האמיתית נכון לגבי החלומות. אתה רוצה לדעת איך להתייחס לגבי חלום? תשאל את עצמך איך צריך להתייחס לגבי אותו אירוע בדיוק לגבי המציאות, וככה צריך להתייחס לגבי אותו אירוע בתוך החלום, כי מצד האמת אין הבדל בין שניהם. ושיהיה לכולם המשך חלום מציאותי נכון.